מוגיס מוריד את זה יפה לבריון, הנה המחליף הטרי, בריון משאיר נהדר לחמודי קינן שבועט חלש לידיים של לויטה, מהלך התקפי ראשון, שניות משריקת הפתיחה. עכשיו סלינס נותן את זה לסבן, והנה זסנו דוהר קדימה. בריון לידו, מוגיס במרכז. גם סבן שם מקבל את זה, עכשיו סבן עם הפנים לשער נותן למוגיס, מוגיס מתבלבל, בסופו של דבר מוגיס נבלם את זה לויטה, ולו מוגיס היה מעט ערני או חד יותר שמו לשער. בניגר אחד, בניגר של מה ליבות. הוא לא שם לב שהכדור, תראה, הוא לא שם לב שהכדור אצלו ברגל. שימו לב לזה, רבע שעה של משחק, אשדוד עם חמישה ניסיונות אבקה, מתוכם שניים טובים ממש. הנה סלינס, אולי זה יהיה הראשון, סלינס נבלם, אוהד לויטה, הוא הסיבה. שימו לב, רגע, אתם שומעים את זה? פול חיפה. זה שריקות הבוז של קהל אוהדי הפול חיפה, הם גם רואים את הקבוצה שלהם, רעה מאוד עד עכשיו. בוא נראה אבל עכשיו את הפריצה של סלינס, נבלם אצל תא, הכדור נשאר אצל אשדוד, זהו חמודי קינן שמנסה להכניס, זה עדיין נשאר אצלו, קינן בועט גבוה מעל השער. עוד איום אשדודי. וואה, סרדל עם עבירה, לסרדל יש צהוב, זו עבירה של צהוב, וסרדל יראה כאן את הכרטיס האדום. איזה חוסר אחריות, לירן סרדל בדקה 25 עם שתי עבירות קשות של צהוב, והוא יראה כאן את הכרטיס האדום וישיר את הקבוצה שלו בעשרה שחקנים. נהיה עם הכדור. הוא רואה, אני פצוע, הוא מתח שריר, הוא לא ברכב, הוא לא מתלבש היום. גיל כהן נבלם בדרך אל השער וכמעט שולח את הכדור הזה לחיבור. גיל כהן היחיד שמגיב ובעניינים וחד וטוב בהפועל חיפה, זה אוהד לויטה. בריון עכשיו עם הפנים אל השער, מוגיס לידו, הנה הכניסה של קנן, הכדור מיועד אליו, קנן מוכשל, לא מוכשל. איך לא זר מאוד, אנחנו נחכה להילוך החוזר. איך הוא נחכה את רגע פריצה, בטח פנדל ומוצאת. חמודי קינן עושה כאן צדק אחרי 38 דקות ומעלה את יתרו, את אשדוד ליתרון 1-0. חמודי קינן, כמה קשה אשדוד עובדת בשביל לכבוש. והחסר הכדור למוגיס, זה נבדל, מוגיס מוכשל, כובש. מוגיס בנבדל, מוגיס בנבדל, אין שער, אבל הוא השתלט יפה מאוד, תוך נפילה אפילו. כאן אין נבדל. אין נבדל. כאן אין נבדל. אין נבדל. אין נבדל. אין נבדל. אין נבדל. אין נבדל שעבר... כבר יבדק, קוז'בסקי מגיב הפעם באיטיות, זה יהיה 2-0 לאשדוד. גם כאן, אבל בסופו של דבר, הצדק נעשה. זכריה מוגיס עם השער. 2-0 אשדוד. ועכשיו היציאה המהירה, שלושה מול שניים, סלינס, ממתה בצד אחד וקנן בצד השני, הכדור הולך לממתה, ממתה, ממתה, רואה את זסנו, צריך לדייק ברוחב וזה השלישי, וזסנו לא מדייק ברוחב, אבל זה לא נגמר, זה יורד לז'ורדן סבן שבועט, השמטה של לויטה, ואין שם מי שימשיך את המהלך, פספוס גדול של אשדוד, שהייתה חייבת לעשות כאן את השלישי. סלינס. סלינס. איזה שחקן. דוהר קדימה, הנה בריון, אדיר לוי פנוי, זה יהיה השלישי של אשדוד, אדיר לוי, איזו מסירה רע, אבל הוא מקבל הזדמנות נוספת! אוי אוי אוי. ובועט החוצה, אדיר לוי מקבל מתנה מהגנה של הפועל חיפה, לא מצליח לממש אותה, היה חייב לצאת מההתקפה הזו, עם שער או בישול, אדיר לוי. תראו איזו רשלנות שם במשחק של הפועל חיפה. חמישה מול שניים, ממתה עכשיו יבקיע, ממתה בוודאי שמבקיע. ערב גדול למועדון ספורט אשדוד, ערב עגום להפועל חיפה. איזו התפוררות של משחק ההגנה של האדומים. זה כבר תבוסה, מותק. האיש הזה לויטה מופקר, מופקר, חסר עונים על הספסל. את החטיפת כדור. תראה, חמישה על שניים. זאת הפקרות במלוא מובן המילה. מה שקורה עכשיו בהגנה של הפועל חיפה, זו הפקרות. וזה תמיד עצוב לראות, אבל אפשר להבין, קהל אוהדים של הפועל חיפה הולך הביתה. כן. אני עם הכדור קדימה, לזסנו מהלך נהדר, וממתה נבלם. זה לא נגמר, שוב זסנו, עכשיו הכדור חומק, תקשיב. עם שוער אחר, זה כבר 6-0 עכשיו. קפילוטו
סוגר שם את ממטה, ועכשיו אלאבי עושה שם סיבוב יפה, ועם הפנים אל השער, אלאבי! איזה שער, סמואל אלאבי! עם עוד מסמר בארונה של הפועל חיפה, 4-0 מהדהד, עוצמת... איזו התפוררות של הפועל חיפה, סמואל אלאבי חוזר לאשדוד וחוזר להפגיע. ביתה יפה מאוד, שער רביעי. דיברנו על 3-0 תבוסה, 4-0 זה סופר תבוסה, ואני חושב שיהיה קשה מאוד להוציא את העגלה הזאת מהבוץ.